שלום, אני ליאורה בינג היידקר, מורה למחול, כותבת שירה, מאמרים על מחול ומתרגמת. בחרתי בתור חיפאית, אפילו יותר מזה, ילידת חיפה, לקרוא קטע של נתן אלתרמן מתוך ערים בעולם על העיר חיפה. חיפה, עיר ואם. א', חלקת הים האימהית חלצה שד מפרץ כחול ורידים מתוך קטונת חול צהובה, וחיפה נצמדה אליו כעולל טיפוחים, יונקת ואינה מרפה, יונקת ואינה שבעה. עם הים נוהמת ממש מרוב נחת, פיקחית היא הרחימאית, פיקחונת, ממלאה את קרסה הקטן, דואגת לימים יבואו, ואוניות דודות באות מרחוק ומקרוב, אבות גזרה וגסות קול, נותנות עיצה, משלשלות מתנה, מעלות אשן להג ומסתלקות מתוך נהימה, ברכות וצביטות לחי. תינוקת בריאה ולא עין הרע, תאווה לעיניים ותאבון לשפתיים. כאשר נגמלה הבת, חגרה אם קורסט נמל הדוק, סגרה את חולצתה על כפתורי בטון, והילדה, מי שלמדה ללכת, פנתה לטייל הקרמלה. מישהו פגש בה וקרא, הרי את כמעט גברת. ראשה לא הסתחרר עליה וליבה לא פג. היא ינקה את הפיקחות עם חלב אמא, ולעשה אותה עם הסוכריות של דודותיה. טוב, חשבה לעצמה, אם גברת אני, יש להתנהג ברצינות. מאז חדלה לדלג ללא סדר על גבי אבני שדה פזורות, והתרגלה ללך בצידי רחובות ישרים וכבודים. אחר כך נקרא לשני והרביץ, כמה יפה את. גם נשיקת אוויר עליזה העיף לה. באותו רגע התחילה חושבת ברצינות על אודות שידוך הגון. שלישי, הזמינה לנשף מחולות, שיערך באוקטובר שנה זו בחסותו הנעלה של הנסיך מווילס. לכן היא תולשת יום יום דף אחד מלוח הקיר שלה, מעיינת בחוברות אופנה, בוררת תיבות תמרוקים, לומדת לרקוד לכל פטיפונים נמרצים ומתאמנת לענות למחמאות באנגלית ובגרמנית. במשך כל העת, מראשית הגמילה ועד הצלחות פלירטיה הראשונים בדרך ההר, מביטה בה מן הצד על מזרה בחיוך של תימהון וחמלה. תל אביב. את זו לא פינקה אמא בילדותה. דודות רכות לב לא הביאו לה שוקולדה. דון ג'ואנים הרריים לא ריפדו את דרכה בשושני מחמאות. כמה בלים ראשונים הפכו לה למפח נפש ודמעות מרירות. אבל כמה צעירה היא עדיין, כמה סוער עוד חזה לקראת כל שמחה בת חלוף, כמה אין היא פיקחת. כל בעל הוא ראשון בשבילה, היא אינה מתכוננת לקראתו, היא נופלת לתוך זרועותיו באמון בתולי וברטט עושר חדש תמיד. היא חיה מיום ליום ומערב לערב, אין לה עבר ואין לה עתיד. כל רגע מוגש לה כחוס תרעלה או כגבי היין. שולחנה אינו ריק לעולם. חיפה הרצינית גוזלת רגע פנוי בין תופרת לתופרת, בין שיעור ריקודים לשיעור אנגלית, וממהרת לשבת להר הזקן. ועלה כצועני חוזה מגולל לפניה קלפי עתיד מזהירים. בן מלך עולה מן המערב,
מתחרה מסוכנת בצפון. ריח נפט. נסיעה ארוכה ברכבת חדשה. אוניות של עוגן. שרים ורוזנים באים מקצווי תבל. חיפה מקמטת מצחה. מתה אוזנה וחושבת, חושבת, היא לומדת את העתיד. בית, תרנגולים ואפרוח. חיפה מרגישה את נשימת העתיד בכל המרחבים הגדולים המתעופפים מסביב לה. העין צופה כאן תמיד למרחוק. העיר נמצאת בין הגובה ובין הרוחב, בין ההר ובין הים והעמק. בלילה, את כל מגרשי הבניינים הריקים מתמלאים גושי חשיכה נוקשים, היא נראית גדולה, איתנה ומושלמת. כקרחונים שוקטים וצופני סוד גולשים הבתים מול המעפיל לעלות בכביש. הקרמל רובץ מנגד כדבשת רחבה, עמוסה נטל כוכבים ושמיים. המפרץ מהדק באגרופו את פנינת הנמל היקרה מכל יקר. הכל עמוס משהו, הכל צופן עושר בכל כובד הריון והבשלת פרי. לפנות בוקר. נישאים סלסולי תרנגולים מכל עבר. קריאת התרנגולים בעיר הזאת מזעזעת כנבואה רכה, כגזרה טובה שאין להשיבה יותר. אני שמעתי בעומדי על אחד הגגות. המקום היה גבוה והבית נראה בעיניי כמגרד שחקים. אור השחר החיוור הבליט סרטוטים וטשטש גבולות. העיר נתרחבה תוך חלום עתידותיה. דודי של הבהיקו בעמק כמגיני כסף עמומים. המפרץ היה שקט, כחלחל וקר, כלהב חנית ממורקת שנחתה בחוף לאות כיבוש. הבתים אשר על ההר ניצבו כזקיפים ערים על משמרתם, אך עם גבור היום, מסירה מעליה חיפה לאט לאט את חרצובות חלומה. כי יהודי שמסיר מעל ידיו את רצועות התפילין ונפנה לעסקיו הפעוטים בחנות או בשוק. היא משנה את פרצופה ונעשית אחרת, אחרת לגמרי. קרום הזיותיה מתנפץ לרסיסים כקליפת ביצה. תחת איזמל השמש הנוקב, והיא מופיעה חשופה ונלעגת, כאפרוח שנולד קודם זמנו. שכונת הדר הכרמל כאילו החליטה להיות קרח, ומכיוון שהחליטה שוב אין לה אלא לבצע את זממה. כל בית חדש הנבנה כאן מהווה יציאת דופן יהירה בגודל והצטעצעות. כל בית מתפרץ כהכרזת מחיר רם מן הקודמים לו בעת מחירה פומבית. כאן מוכרים את הימים אשר יבואו. צבי העתיד הנפעם זוקף כאן את קרנו כמגדל שן. אשר נאה גם ליפול ממנו ארצה, כמפוח אשר טוב גם לצלות עליו. הנפט העלה כבר משואותיו בכל עין. הנמל הנבנה מעלה כבר פטה מורגנה של אוניות לאין ספור, של קציני ים יפים, מלאכים שיקורים וגנבים בינלאומיים. אמנם כל זה הולך ומתרקם. הולך ומתגבש. קרן הצבי של העתיד, היות יהיה לקרן קיימת של הווה ענף ובטוח. גימל. שני טרקלינים ופרוזדור.
מבעד למשקפת הבאות נראית לי חיפה כמרסיליה של ארץ ישראל. היא תהיה ביעוט כוח מושלמת ליהודי הבינוני בארץ. ראי נאמן ליום יום הסוער על עבודתו והגיגיו. החרושת הכבדה, שאין לה מקום נאה מזה לכל הדעות, תיתן לה את יסוד העירוניות הפרובינציאלית הגדולה. ההינטרלנד הכפרי שלה יביא לתוכה, יחד עם עגלות תבועה וירקות, גם עממיות שורשית ודשנה. ומבעד לחלון הנמל הבהיר יבקעו זהרורים חפוזים מן העולם, לפרוס עליה אור הומור פשטני וערפילי, מלודרמה בת חלוף של אורחים פורחים ואשנוניות. ירושלים, הרים של בדידות ונטל ירושה סביב לה. תל אביב גלויה, מסבירה פנים, אך גם היא, עם כל גמישותה, שומרת על רווח אצילות בינה ובין העולם, בינה ובין הפרובינציה הארץ ישראלית. קשרי עסק בלתי אמצעיים עם חוץ לארץ לא יהיו לה. היא תהיה המפקדת, הבוררת את יחסי השכנות, אבל בעבודה השחורה של ההוצאה לפועל לא תיטול חלק רב. לעומת זה, תהווה היא את התחנה הראשית למסע ומתן רוחני. גם הינטרלנד ממשי אין לתל אביב. מסביב לה עיירות ולא כפרים. היא תעניין אותן כשוק. תמושכן כבירת שעשועים. תמשול עליהן כארביטר אלגנטיארום. היא תצחק, תבכה, תחיה בשביל כולם, אבל תיבדל מן הכל כמשחקת במה שאורות רמפה קנאים שומרים עליה. לעומת שתי אלו, תל אביב וירושלים, תהיה חיפה העיר המפולשת. אחות בחירה לכפרי הארץ ושכנה מכובדת לקרחי העולם. אלה ואלה יבקרוה בצלצלי טלפון ואותות סירנה יומם, ובביקוש שעשועים זולים ומחליפי כוח לילה. לפי שעה לא נעים, לא טוב לגור בעיר הזאת. הקצב הנפשי הנקלע בין האדם ועירו נוצר ומתגבש במשך דורות של חיי פנים אל פנים. אבל עיר שאינה אלא בית קיבול למה שעתיד לבוא, ואדם הפושט מעליו את העבר וההווה כאורות נחש בלים ומחכה במערומיו לעדי הבאות, אינם קיימים ואינם מעניינים זה בשביל זו. עיר כזאת אינה הומה ומצפה לאזרחיה, ואין היא מציאות ניכר מעוררת לעוברי אורח. 1933.